שלום לכם וברוכים הבאים לספרייה הלאומית בגבעת רם. כאן שמורים כמעט כל אוצרות התרבות שלנו, ולא רק ספרים, גם דברים אחרים. היום אני רוצה לספר לכם 3 דברים שאולי לא ידעתם על מסעות. למשל, מה זו המזוודה הזאת שאני אוחז בידי? מזוודה שעשויה מפח. זוהי מזוודתו של אברהם סוצקבר, מי שנחשב לאחד מגדולי משוררי היידיש, אם לא גדול המשוררים. סוצקבר היה בגטו וילנה, שם הוא כתב, שם הוא תיעד את הגטו, אסף מסמכים רבים. מאוחר יותר יצא להילחם כפרטיזן מחוץ לגטו והגיע אפילו עד בלרוס. משם, מבלרוס, הגיע למוסקבה, הפואמה המפורסמת שלו כל נדרי. והעולם התרבותי של מוסקבה, היהודים של מוסקבה, אבל לאו דווקא היהודים, כל כך התרשמו מן הפואמה הזאת שהם החליטו שחייבים להביא את סוצקבר למוסקבה בכל מחיר, אפילו בעיצומה של המלחמה. שלחו פייפר לבלרוס כדי להבריח את סוצקבר בחזרה לרוסיה. הפייפר הופל על ידי הנאצים. מכנף המטוס, מן המתכת של המטוס, הכינו לסוצקבר מזוודה מפח, עם מנעול, עם מפתח. במזוודה הזאת ארזו את יצירותיו, ארזו פריטים של תיעוד מן המלחמה ומן הגטו, טלאים צהובים, תעודות וכו'. ואז נשלח פייפר נוסף. מה הבעיה? אין הרבה מקומות בפייפר. היה כיסא אחד לטייס, כיסא אחד לסוצקבר. סוצקבר התיישב על הכיסא, על ברכיו הושיבו את חברתו, על ברכיה את המזוודה, וטסו למוסקבה. וכך יש לנו עד היום בספרייה הלאומית גם את מזוודת הפח וגם את אוסף המסמכים מגטו וילנה. אנחנו מדברים על מסעות ואין מסע בלי ספר מסע, אז ברשותכם קפיצה קטנה אל מחסן הספרים של הספרייה הלאומית. אתם יודעים, כיום כשאנחנו יוצאים למסע, קודם כל נכנסים לאינטרנט, אני יודע, טריפ-אדוויזר, כדי לראות מי נגד מי. פעם, לפני 10 שנים, בעידן הפרימיטיבי ההוא, השתמשנו בספרים קטנים למסע. אבל אני רוצה להראות לכם מה קרה בתחילת המאה ה-19. תנו לי להראות לכם את ספר המסע הצרפתי הזה. הוא נקרא תיאור מצרים. זה חלק מהמהדורה הקיסרית של תיאור מצרים, שכללה 23 כרכים כאלה. זו תוצאה של המסע המאוד מוזר של נפוליאון למצרים. סדרת הספרים האלה יצאה בשליש הראשון של המאה ה-19, מיד אחרי כיבוש מצרים של נפוליאון. נפוליאון הגיע למצרים עם משלחת ענקית, חוץ מצבא, של 160 מדענים ו2,000 אומנים שתיעדו את מצרים לפרטי פרטים, גם העתיקה וגם המודרנית דאז. התיעוד הזה הוליד את הסדרה המפוארת הזאת. בהתחלה 23 כרכים, זה נקרא המהדורה הקיסרית, וזה מה שיש לנו כאן חלק ממנה. אחר כך אפילו מהדורה עוד יותר גדולה ומפורטת של למעלה מ30 כרכים של תיעוד מדוקדק של מצרים. כולם העריצו אותה כמובן, אבל היו לה גם מגרעות. אחת זה שהיא התיישנה מהר מאוד, מאוד קשה לעדכן דבר כזה. המגרעה השנייה היא דווקא הגודל. תארו לעצמכם כמה הדבר הזה יקר, ועוד בתחילת המאה ה-19, מעטים יכלו להרשות לעצמם להחזיק דבר כזה. אנחנו, בספרייה הלאומית, מחזיקים את כל הסדרה. המסע השלישי בשלישיית המסעות שלנו הוא מצמרר במקצת. מסע על אופנוע מהעיר בנטהיים שבגבול הולנד-גרמניה עד ברלין בשנת 1935, בסתיו. אופנוען הולנדי יוצא למסע, ובדרך מצלם, אולי לא את כל, אבל את השלטים האנטישמיים שהוא רואה, את השלטים בגנות היהודים. בתחילת אלבום המסע הזה מופיעה רפרודוקציה קטנה של מפת מערב אירופה, ורואים בדיו אדומה את המסלול, קו ישר מגבול הולנד עד ברלין, חוצה את גרמניה, ואז הדפדוף המצמרר מראה את כל השלטים בגנות היהודים. יודן, יודן, יודן. על גשרים, על חנויות, על תמרורים. יש פה גם צלבי קרס. האלבום הזה הגיע לספרייה הלאומית בשנת 1936, ויכול להיות שהוא שימש כחלק מההסברה למה שקורה בגרמניה באותן שנים נוראות. פריטים כאלה ועוד רבים אחרים נמצאים כאן בספרייה הלאומית שבגבעת רם.
אנחנו מחכים לכם. בואו.